כמות ההרס שם הייתה בלתי נתפסת. אין אבן על אבן, באמת שאין אבן על אבן. אתה רואה מלא שדות, חממות, פרדסים, הכל הרוס, הכל מושחת לגמרי. ראיתי בית אחד שנכנסנו אליו וחרבנו שם במגירות. היו ציורים על הקירות וכתובות על הקיר. היו שם מדבקות של מיקי מאוס ומיני מאוס וציירו זין גדול. היו חבר'ה שחיפשו להרוס ולהשחית כל הזמן. הם זרקו ספות, הם ביקשו להוריד תמונה מהקיר בשביל סתם לשבור אותה. אחד החיילים היה בחדר, פתח תיק של ילד, הוציא מחברות וספרי לימוד וקרא אותם, מתוך שעמום. הבנתי מהתדריך שעדיף לראות קודם ולשאול שאלות אחר כך. לא עשה רושם שאנשים מתרגשים מלקחת חיים של בני אדם. אני יוצא משם עם הרמה של הדיבור של איך חיי אדם נהיה כלום. איך אנשים יכולים לראות אנשים אחרים מתים או סובלים? איך נורא בקלות אתה יכול להיות אדיש לזה? אחד המפקדים הבכירים אמר לנו, לשמחתנו בתי החולים כבר בתפוסה מלאה, אז אנשים מתים מהר יותר. היה אחד שאמר שהוא לא יכול לסיים את המבצע בלי להרוג מישהו. אז הוא הרג מישהו. הוא אמר שהוא לא מוכן לחזור בידיים ריקות בלי איקס על הנשק. אנחנו רואים מרחוק הבהוב, ואחרי כמה שניות מבינים שזה בן אדם. הוא הולך עם פנס מהבהב ביד, חולצה לבנה, זקן ארוך, נראה זקן, באמצע הציר. אז המ"פ מגיע מרוגש ואומר, כל הקלעים לגג. ב100 מטרים אנחנו מזהים בוודאות שהוא לא מחזיק כלום. מדווחים את זה למ"פ שאין לו כלום, ומבקשים אישור לירי הרתעתי. הוא אומר שאין אישור, ושהם עוד מעט יהיו מוכנים. פתאום, בום. מכת אש מלמעלה מקפיצה אותנו, אז הכן הזה דפק צווחה שאני לא אשכח בחיים שלי. המ"פ יורד למטה מבסוט ואומר, ספתח לערב.